נסרטט כאן איזושהי מסילה ונשים איזשהו גוף פה, מסה M. ניתן פה לנקודה הזאת להיות נקודה A, לנקודה פה להיות נקודה B, ולנקודה פה להיות נקודה C. יש לנו גוף שמשוחרר במנוחה מנקודה A. נקודה A נמצאת בגובה של 10 מטרים, והמסה הזו שווה 5 קילוגרמים. מסתה 5 קילוגרמים. בין אזור B ל-C יש לנו אזור אופקי, והמקדם החיכוך הקינטי שלו הוא 0.3 בלי יחידות. ומה שאני שואל עכשיו, אני רוצה לדעת מהו האורך BC אם ידוע שהמסה תחליק במדרון החלק ותעצר בנקודה C. מה שקורה פה בעצם זה שהמסה הזאת יורדת למטה במדרון הזה וצוברת אנרגיה קינטית. ברגע שהיא מגיעה לנקודה B, היא מתחילה לאבד אנרגיה. ואני רוצה לראות מה האורך של BC על מנת לעצור. אז קודם כל אמרנו שאנחנו יכולים לעשות משוואת עבודה אנרגיה לכל שני אזורים. כרגע אני רוצה להשוות את EA ל-EB. אני בכוונה לא רושם פה W כי אין עבודה במעבר מ-A ל-B. אתם מתחילים להבין אני מקווה וזה מאוד מאוד יעזור. בכל אופן בנקודה A יש לנו MGH ובנקודה B יש לנו חצי MVB בריבוע. למה השוויתי את זה לזה? אני רוצה לדעת מה האנרגיה הקינטית בנקודה B. אני לאו דווקא אכפת לי מהמהירות, אני רוצה לדעת את האנרגיה הקינטית. אבל שימו לב שאם אני אומר פה שהאנרגיה הפוטנציאלית פה שווה לאנרגיה הקינטית כאן, ואני צריך את האנרגיה הקינטית, אז אני פשוט יכול לראות מה זה MGH בג'אולים, זה סתם קיצור דרך כזה, להסביר מילולית אם יש לכם במבחן, ולדעת שיש לי פה כמות מסוימת של אנרגיה שהחיכוך הולך לבזבז. אני אסביר את הכל בצורה מפורטת יותר, רק תנו לי רגע לעשות את החישוב הזה. אני יכול להגיד שהאנרגיה כוללת בנקודה A או ב-B, שימו לב, או ב-B, זה לא משנה, פשוט כאן היא פוטנציאלית וכאן היא קינטית, שווה היא, בואו נעשה לפי נקודה A נגיד, E טוטל באחת הנקודות האלה שווה נגיד ל-MGH של נקודה A, זה שווה 5 כפול 10 כפול 10, וזה שווה 500 ג'אולים. וה-500 ג'אולים האלה זה גם האנרגיה הקינטית שתהיה כאן, כי הגענו לגובה 0 מבחינתנו, ועכשיו יש לנו רק אנרגיה קינטית. איזה מגניב. עכשיו תשימו לב שה-500 ג'אול האלה הולכים להתבזבז. למה מצאתי את ה-500 ג'אול האלה של האנרגיה הקינטית? כי אני רוצה שכוח החיכוך שלי יבזבז את האנרגיה הקינטית הזאת ויעצור את הגוף. כלומר, אם הגוף נעצר, אני יודע שעבודת החיכוך בזבזה 500 ג'אול. ועל כן אני יכול להשוות את זה לכוח החיכוך כפול האורך BC, אוקיי? האורך BC, כפול קוסינוס הזווית שביניהם. ושימו לב, אני ארשום את זה פה, ארשום את זה כאן למטה. יש לנו מינוס 500 שווה לכוח החיכוך, שזה מיו mg, זה כוח החיכוך, נכון? כפול האורך BC, כפול קוסינוס אלפא, בגלל שכוח החיכוך מקוון אחורה ואנחנו מתקדמים ימינה, זה דלטה S או BC תקראו לזה, וזה הכוח, כוח החיכוך, אז הזווית ביניהם היא 180 והקוסינוס שלה הוא מינוס 1. עכשיו אם אני אציב, בואו נמשיך, מינוס 500, אם אני אציב את ה-μmg הזה, אז זה שווה ל-0.3 כפול 5 קילוגרם כפול G זה 50, כפול BC, ואני שם פה את המינוס בצד שמאל, אז בגלל זה המינוס מתבטל משני אגפים,
ועכשיו אם אני פשוט אחלק, אז אני מוצא BC שווה 500 חלקי 50 כפול 0.3, 33 BC שווה 33.33 מטרים. כלומר, בגלל שידענו שבסך הכל יש לנו פה אנרגיה של 500 ג'אול, לא משנה שהיא אנרגיה פוטנציאלית, השוויתי את זה לנקודה B, וראיתי שגם פה יש לי 500 ג'אול, ואז דאגתי שה-500 ג'אול האלה יתבזבזו על ידי כוח החיכוך. יכולתי גם פשוט להשוות, להגיד ש-EB פלוס W שווה ל-EC. פשוט ב-EC האנרגיה היא 0, ואני יודע שפה זה מינוס 500, אז אתם רואים שיצא לי בדיוק את מה שרציתי לעשות, ואז הגעתי בעצם למשוואה הזו, אוקיי? כי הצבתי מינוס 500 ואמרתי שזה שווה לעבודה. וזהו, ואתם רואים כמה כוח החיכוך מבזבז אנרגיה, וכמה שכיף להשתמש בגדלים האלה, סתם כגדלים, בלי וקטורים, בלי כיוונים וכל מיני כאלה, וזה מאוד מאוד נוח. אז בזה בעצם אנחנו מסיימים את הפלייליסט, שיהיה בהצלחה, ונתראה בפלייליסטים הבאים.